יש סיכוי. דודו גולן, תודה רבה לך. תודה רבה, ואני חושב שזה כל כך חשוב שהורים ייחשפו לזה. 1000 מעשים טובים. תודה רבה. אמת. רגע לפני הפרסומות אני רוצה לדבר עם מנכ"ל עיריית אילת, אבי כהן, כי מספרים לנו שהעיר נערכת בצורה מאוד צבעונית לפסח, נכון? שלום אבי. שלום ובוקר טוב לך ולצופים. בוקר מצוין. אז ספר מה זאת אומרת נערכת לשינוי, חוץ מזה שאתם מתכוננים לזה שאני אגיע בסוף שבוע הבא אליכם לאילת, מה העיר עושה לכבוד המטיילים הרבים שיגיעו? אז ככה, קודם כל העיר אילת שמחה לארח כל השנה כמובן 2.5 מיליון תיירים שמגיעים, אבל פסח זו תקופת שיא. העיר מלאה, העיר תהיה מלאה, העיר תהיה צבעונית תרתי משמע במקרה הזה, ובנושא שעליו אני מניח אנחנו משוחחים כרגע זה מה שנקרא תחת הכותרת תראה מה שצבע יכול לעשות. היה פה מיזם מאוד מעניין של חברת טמבור במסגרת חודש הצבע של ישראל. אני חייב לציין את חוגי הרעיון חגי רמתי שבא עם כל הרעיון הזה, עם כל המיזם הזה של לצבוע מדרכות במקום כחול לבן ולשלם חנייה, ללכת למשהו צבעוני מאוד כמו שאני רואה ברקע ככה את התמונות, ולמעשה להפתיע את האורחים שמגיעים לאילת, חנייה חינם, וזה גימיק יפה. כל החג החנייה תהיה חינם? כל החג החנייה תהיה חינם, והרעיון הוא אגב זה התחיל כבר לפני החג וזה יימשך עד אחרי החג. אני רוצה לציין כבר שחברת טמבור שילמה את כל העלות של אותה הכנסה מהחנייה הצפויה לקבלן החנייה ולעיריית אילת. עשינו את המהלך כמובן דרך ועדת תחבורה, ראינו בזה גימיק. אז בעצם אמרתם, אתם לא תרמתם כלום. זה בעצם תרמו לכם, כי עיריית אילת קיבלה את הכסף. לא, מה זה לא תרמתם? עיריית אילת, ועדת התחבורה וראש העיר צריכים לאשר פרויקט כזה. אגב, הוא חדשני. אישרה, אבל את הכסף קיבלתם. זאת אומרת, אתם לא תפסידו מהמשחק הזה, מהפסטיבל הזה. תשמע, העירייה לא יכולה להרשות לעצמה לאבד הכנסה, אנחנו עובדים תחת חוק. אבל ברגע שבא גימיק כזה, ובאה חברת טמבור, ואומרת, אנחנו נממן את הפער ככל שקיים כזה מההכנסה צפויה, תלכו איתנו על הרעיון, אמרנו קדימה, וזה משהו צבעוני ויפה, מעורר הרבה מאוד השראה. חגיגי. מאוד חגיגי. כיאה לפסח. אבי כהן, תודה רבה, אני מקווה שבקרוב זה יהיה בתל אביב. למה שאצלנו בפסח לא יעשו את הדבר הזה גם? רעיון טוב. בכל הארץ אפשר, תודה רבה לך. אני אבוא לבקר בשבוע הבא. מיד לאחר פרסומות, פסקל פרץ רובין עם הפתעות מטבח, ומירי בלקין עם העצות שלה לשמירה על המשקל בפסח.